שלום חברים שלי שוב. כמו שאתם רואים, היום אני לבוש. תקלו איזה שמלה. מהממת. וואו. סתם, שריקה שנתתי בשביל היופי. אבל איזה יופי. נכון מתאים לי. במיוחד עם הקוקו שלי. אתם יודעים, בואו נספר לכם על כל הקורבנות שמתחילים איתי. הראשון זה היה נייר הטואלט הרוסי. שהוא נגמר ככה בקורבן שהבן אדם קינח את אותה. השני זה היה השדון, שהבן אדם ריסק לו את הפנים עם הרגל. השלישי זה היה כוכב ים, שהבן אדם שפשף אותו כאילו הוא ספוג. הרביעי זה לא כל כך נגמר קורבן, כי הוא עדיין פה. נו, אתה מביא לי את השוקו? כבר הבאתי לך תורבית שעברה. כן, הוא היה צריך להביא לי שוקו. בוא שנייה, בוא. לא רוצה. בוא כבר. סתם הולך. וואלה, גם כן אתה... קצורן, לך מפה, לך. גם כן. קיצור, אני ככה לבוש, כי עוד מעט אני הולך עם אשתי שהולידה לי את התינוק, אני הולכת על הנשף. אבל בטעות לקחתי לה את השמלה, ועכשיו אני לא מצליח להוריד אותה. אז רציתי לקרוא לבן אדם, כדי שינסה להוריד לי אותה. שנייה, נקרא לו. בן אדם, בוא תוריד לי את השמלה כבר, גם כן. חתר לך. נו, אתה סתם עושה לי כואב, וואלה, גם כן אתה. מה זאת אומרת? אתה לא עובד לך עכשיו בצורה? אני בלתי מנוצח. קיצור, הצלחתי לצאת מהשמלה הזאת. יאללה, ביי.